מעוצב מתוך מחשבה על הנוחות שלך. מאוורר זה מושלם לפעילויות חוצות, נסיעות ושימוש יומיומי. העיצוב הייחודי ללא להבים מספק זרימת אוויר בטוחה ועוצמתית, בעוד שהסוללה הנטענת מבטיחה שתוכל להישאר קריר ונוח לאורך כל היום. העיצוב הנייד וקל המשקל מאפשר לך לקחת אותו איתך לכל מקום שאתה הולך. בין אם אתם נוסעים לעבודה, נהנים מיום על החוף או מתאמנים, המאוורר הזה הוא האביזר המושלם. מעוצב מתוך מחשבה על הנוחות שלך. מאוורר זה מושלם לפעילויות חוצות, נסיעות ושימוש יומיומי.